ויהי אחרי הדברים האלה, ויאמר לי יוסף, הנה אביך חולה. ויקח את שני בניו עמו, את מנשה ואת אפרים, ויגד ליעקב, ויאמר, הנה בנך יוסף בא אליך, ויתחזק ישראל, וישב על המיטה. ואז הוא אומר לו שאפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי. והתורה מספרת לנו סיפור לכאורה שצריך דרשנים. וירא ישראל את בני יוסף, ויאמר, מי אלה? ויאמר יוסף אל אבי, בני הם אשר נתן לי אלוהים בזה. ויאמר, קח הם נא אליי ואברכם. ועיני ישראל כבדו מזו, כן לא יוכל לראות. ויגש אותם אליו, וישק להם, ויחבק להם. ואז כתוב שיוסף לוקח את שניהם, את אפרים בימינו משמאל ישראל, ואת מנשה בשמאלו מימין ישראל, ויגש אליו. התורה מספרת לנו בפרוטרוט איך יוסף מגיע כנגד אבא שלו, ואז הוא לוקח את מנשה, שם אותו כנגד יד ימין של אבא, מנשה הבכור, והוא לוקח את אפרים ושם אותו כנגד יד שמאל של אבא. ואז קורה כאן משהו. וישלח ישראל את ימינו וישת על ראש אפרים, והוא הצעיר, ואת מנשה, זכרים את זה, לרבה. ועצם עולו על ראש מנשה, סיכל את ידיו כמנשה הבכור. והוא מברך אותו, אלוקים אשר הלכו וכולי, המלאך הגואל אותי. מה עושה יוסף? וירא יוסף כי ישית אביו יד ימינו על ראש אפרים, וירא בעיניו, ויתמוך יד אביו להסיר אותה מעל ראש אפרים, על ראש מנשה. ויאמר יוסף אל אביו, לא כן אבי, כי זה הבכור, שים ממנך על ראשו. יעקב שומע על יוסף? וימהן. ויאמר, ידעתי בני, ידעתי, גם הוא יהיה לעם וגם הוא יגדל. ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו, וזרעו יהיה בו הגויים. עד כאן הפסוקים שנשתדל בנדר לדבר עליהם מעט. צריך להבין מה הייתה המחלוקת בין יעקב לבין יוסף. אולי נחליף. מה הייתה המחלוקת בין יעקב לבין יוסף? זה אחד. שתיים, בפשטות, מי יותר גדול? יעקב רוחנית יותר גדול מיוסף, או יוסף יותר גדול רוחנית? משמע שיעקב, נכון? ככה הגמרא אומרת מסכת בבא בתרי י"ז, שלושה לא שלט בהם יצר הרע. או, למה? איזה מתוק, שמעתם איך יפה? הוא אומר ששמעו שאדם מברך את הילדים בצורה רגילה, אז הם יכולים להתרחק. הידיים מתרחקות, אבל כשהוא מסכל אותם, אין להם איך להתרחק. חייב להיות קרוב, רוצה שיהיה ביניהם אהבה ואחווה. חזק וברוך, יפה מאוד. אז בפשטות, ככה הגמרא אומרת, ככה גם כן בילקוט שמעוני בראשית, משמע שיעקב אבינו הוא אחד משלושה שלא שלט בהם יצר רע. תוספות בגמרא במסכת בבא בתרא, נראה לכמן, מסבירים מה זה לא שלט יצר הרע. שתיים, למה התרגום, וכך רש"י מביא, אומר סיכל את ידיו, הכוונה שהוא שינה את הידיים. מה רש"י כתב? אך כמינון לידוי. מה הוא עשה פה? הוא עשה פה איזה חוכמה, דבר חוכמה גדול. מה החוכמה בזה? לקחת את יד ימין, לשים אותה על צד שמאל, לקחת את יד שמאל, לשים את יד ימין. מה החוכמה הגדולה שיש בזה? צריך גם את זה להאמין. אז קודם כל תורה, חזק וברוך. עוד, כשאדם תופס עכשיו את היד של אבא שלו, לא כזה נורא, האבות שלנו צדיקים ודאי, אבל זה עדיין לא היד של יעקב אבינו. אם אנחנו רואים גדולי עולם בדורות האחרונים, שכל מחשבה שלהם הייתה מחושבנת, רק להרים את היד, להזיז את היד, כל תנועה הם היו יודעים שאלופו של העולם מסתתר בכל תנועה, אז היו זהירים בכל תנועה. ודאי שאם יעקב אבינו עשה משהו, ויתמוך יד אביו להזיז אותה, צריך להבין מה יעקב אבינו באמת לא רואה. זה מה שיוסף מבין, בגלל שהעיניים שלו כבדו מזוקן.
אז הרבה הרבה תשובות יש בדבר וכולם נכונות, אבל אני רוצה לגוע רק בנקודה אחת, שהנקודה הזאת היא צריכה חיזוק כל הזמן. אין זמן שהנקודה הזו לא צריכה חיזוק, אבל בפרט בימים האלו שאנחנו מחכים לביאת משיח, וכשאנחנו בודקים ריבונו של עולם והריחו ביראת השם, כך כתוב על המשיח, מהו בדיוק הריח? איך בודקים יראת שמיים? איזה ריח אמור להיות? נשים את הבושם הזה כדי שהמשיח יריח אותנו, יקבל אותנו. איזה מין בושם צריך להיות? אז כתוב ברבותינו, ודאי תורה מצוות ומעשים טובים, אבל איזה מהם? מה, מה צריך להיות? מוישה, תעשה לי טובה מוישה, תביא לי את הבושם הזה כדי שאני אוכל להשפריץ עליי. אז ככה, כתוב ברמב"ן, מעשה אבות, סימן לבנים. שכל מה שעברו האבות הקדושים, זה סימן לבנים, שכולנו צריכים לעבור את זה. יעקב אבינו, המשפחה שלו, זה המשפחה של אבא וילדים, 12 ילדים ועוד בת. הם מתחילים כבני יעקב, אבל הם הופכים להיות בני ישראל, עם ישראל, עם שלם יוצא מאותה משפחה. כשזה קורה ככה, יעקב אבינו עוצר, מתבונן טוב, שכל דבר שהוא עושה יש פה לקח לדורות. ולכן התורה הקדושה, שוודאי נכתבה בשבילנו גם כן, היא רוצה לתת לנו עכשיו כלים. אנחנו אמורים להתמודד עם הרבה ניסיונות. עכשיו פעם בכמה זמן אנחנו רואים שיצר הרע שולח ניסיון קשה, ועומדים אנשים, לא שמים לב, לא במזיד, אבל הם נופלים בנקודה חמורה מאוד שעליה אנחנו ניתן את הדעת בעזרת השם. כשיעקב אבינו בחיר שבאבות, דמותו חקוקה בכיסא הכבוד, הוא האבא של כל אותם 12 שבטים שהיו קדושי עליון, מתתו של אמה, כך כתוב. אז ודאי שהוא גדול יותר מיוסף. השאלה היא, כשיעקב נהיה סומה, אז כושר השיפוט שלו נפגם או לא? הוא לא רואה. אין ספק שהוא לא רואה. נו? אתה אומר, גם בלי עיניים הוא רע. הרב השדה, אבא של הרב מרדכי אליהו. יופי, עכשיו אני שואל, זה שהם לא ראו עכשיו, הם נשארו בצדיקות. אז מה התורה מספרת לי? ועיני ישראל כבדו מזו, כן לא יוכל לראות. ועוד שלפני כן כתוב, וירא ישראל את בני יוסף, ויאמר מי אלה? לא הבנתי איך הוא ראה אותם. אז וירא זה לא לשון ראייה כנראה. הוא ראה אותם או לא ראה? הרוחני הוא ראה. אם אנחנו פה, אנחנו קצת רחוקים מיוסף הצדיק. נכון? קצת רחוקים. יש איזה 4,000 שנה בקירוב. 1,000 שנות אור. רחוקים. אנחנו פה, כל הצדיקים, ישר הבנתם שכנראה יש לו ראייה רוחנית, בוודאי שהוא רואה. יוסף לא ידע את זה. עומד יוסף, ומה זה? וירא בעיניו, ויתמוך יד אביו להסיר אותם מעל ראש אפרים, על ראש מנשה. מה אתה מבין? במחילה, אולי אבא לא ראה, אבל לא שם לב. מה אבא חשב? שאני אשים כאילו את אפרים בימינו ואת מנשה בשמאלו, ואז הוא מבלבל, מה הוא לא סומך עליי? לא הבנתי. מה יוסף חשב כשהוא קודם כל מערער מה אבא עשה? והתורה כותבת את זה. ואחרי זה הוא גם עושה מעשה, הוא תופס את היד של אבא שלו, לא כן אבי, כי זה הבכור, שימי מנך על ראשו. מה רוצה יוסף ללמד? ומה יעקב עונה לו? אז כאן יש הרבה הרבה דברים לדבר, אני אומר רק את הנקודה, כי היא נצרכת דווקא בימים האלו. עומד יוסף ואומר, תשמע, אבא שלי, קודש קודשים, מגיל קטן ויגדלו הנערים, ויעשה איש יודע ציד, איש שדה ויעקב, אשתם יושב אוהלים. מה הוא היה עושה? לומד תורה. גם כשאבא שלו שולח אותו בגיל 63, 63 שנה למטה, לך תיקח אישה. מה הוא עושה? תומן את עצמו בבית שם בעבר, עוד 14 שנה. מה הוא עושה שם בבית שם בעבר? לומד תורה. רק לומד תורה. בן 77 הוא מגיע, שמה תאמר בבית לבן לא למד תורה, אם לבן גרתי ותריג מצוות שמרתי. אחרי כל המסלול הגדול הזה שהוא עושה, שהוא יושב באוהלה של תורה, לא זז סנטים לעולם הגדול. משהו לא אנוס על פי הדיבור, ללכת לעבוד, כי התחייב לאישה. הוא לא זז מהאוהל, יושב, לומד תורה, יום ולילה, לא ישבוטו.
הוא מגיע רגע, רגעים לפני הפטירה שלו. עומד יוסף, אומר לו, אבא, קדוש ברוך הוא הביא מנשה, הביא אפרים. מנשה, עליו נאמר שיוסף אמר, המליץ בנותם. מי זה המליץ בנותם? ראשי כותב, לא? ראשי כותב, זה מנשה שהיה רגיל ליד אבא שלו שם. על אפרים מה כתוב? מה אמר כבודו על אפרים? היה רגיל אצל יעקב. היה רגיל לפניו, יושב ללמוד לפניו תורה. אז יוסף אמר, אבא, נגמר התקופה שככה יושבים בבתי מדרש. הנה יש אפרים, שהוא גם בן תורה חשוב, והוא גם מבין קצת בענייני העולם הזה, מחר מחרתיים, יהיו כל מיני גזרות, יהיו כל מיני צרות, יהיו כל מיני עניינים. הוא יוכל להכריע, הוא גם מבין בענייני העולם הזה, והוא גם מבין בדעת תורה. מה עושה יעקב? הוא חותך את זה במקום. הוא אומר לו, הנה אני, לכאורה, לא יצאתי לעולם הרחב. לא ראיתי שום דבר. מה ראיתי? כל הזמן תורה, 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 תורה. אתה קרבת אותם אליי. והיא לוקח את יד ימין ושם אותה על אפרים. לא לפני שאני שואל אותך מי אלה. ראשי כותב מיד מי אלה שאינם ראויים לברכה. ראה את יהוא ואת מנשה יוצאים. וראה את ירובעם בן נבט. אמר לו בני הם. מה זה בני? ראשי תיבות יהושע בן נון. עד שאתה מסתכל על הרשעים שבהם, מסתכל על הצדיקים שבהם. אמר לו, ככה מנהלי, בוא, עכשיו שהבנת שיוצא יהושע בן נון, תביא אותם רגע. למה? מה יש ביהושע בן נון שאין בשאר הצדיקים שיצאו? אומר יעקב, אתה יודע מה אני מתלהב מאפרים? שיוצא מנו יהושע בן נון. מה ההתלהבות הגדולה? אמר לו, יהושע בן נון, בן 56 מכונה בתורה נער. ומשרתו יהושע בן נון נער לא ימיש מתוך האוהל. בן 110 נפטר לבית עולמו. 14 שנה כיבוש וחלוקה. 110 פחות 14. יאללה, תוריד 40 שנה שבמדבר. 56. בן 56 הוא רץ לפני משה רבנו. הוא לא עוזב אותו רגע אחד. הוא דבק ברב שלו. אומר השם יתברך, דווקא הילד הזה, שאתם קוראים לו ילד, הוא מבוגר, 56, הוא מבוגר להיקרא ילד. הוא זה שימשיך את ההנהגה של עם ישראל. למה הוא לא חלוק על הרב שלו? על זה הגמרא אומרת, כל החולק על רבו כחולק על השכינה. כל המערער אחרי רבו, מערער אחרי שכינה. היו אלפים ורבבות חכמים בעם ישראל בכל דור. אבל היו בודדים שהם היו מעתיקי השמועה ומוסרי על הדור הבא. מתוך חכמים גדולים גדולים גדולי גדולי עולם, היו כאלה שהשם יתברך הצביע עליהם ואמר, אתה, לך אני נותן שררה, אתה תנהיג את הדור. גדול לדור יש לו דין של רבו מובהק לכל אחד. כך כתב מרן. כלומר, כשיש לנו עכשיו גדול דור, שאתה מסתכל עליו, אתה אומר, תשמע, הוא לא יצא מבית המדרש 40 שנה, 50 שנה, 60 שנה, 70 שנה הוא לא יצא מבית המדרש. מחילה, מה הוא מבין במטוסים? מה הוא מבין בחיסונים? אתה רוצה להגיד לי מה הוא מבין? זו שאלה, שאלה אמיתית. כבודו צוחק, למה כבודו מלא יראת שמיים? אבל אני הגעתי למקומות השבוע, כל מקום שהגעתי, אמרו לי, רגע הרב, כן, שאלה לפני השיעור. עושים חיסון או לא עושים חיסון? אמרתי להם, יש לי גם שאלה. התבטאו גדולי ישראל או לא? אתם טענו, כי אני לא שומע חדשות, אני לא יודע. עוד לא הגיע אליי הלכה למעשה, אני עוד לא בגיל. אבל אני שואל שאלה. אמרו לי, התבטאו. אמרתי לו, אז איפה המחלוקת? איפה השאלה? איפה המקום לסור מדבריהם? איפה המקום שאני עכשיו מתחיל לפקפק? שאלתי אותם שאלה פשוטה, אתם נקראים חצי אברכים, תגידו לי בבקשה, איך נראה העולם אחרי שסיימת את כל השס 10 פעמים? 27,000 דף ועוד 111, אבל לא נורא, נשים את זה בתוך הכיס. איך העולם נראה? איך העולם נראה ללמוד את כל השס עם כל הראשונים? איך העולם נראה לדעת את כל הבית יוסף על 4 טורים? איך נראה העולם לדעת את כל הרמב״ם? סיום רמב״ם באמת עם מגיד משנה וכסף משנה וגם מגילת אסתר וגם היד הקטנה. תגיד לי איך העולם נראה.
שכל הראשונים האלו הולכים לפניך, והם ודאי לא יתנו לך לטעות. הקדוש ברוך הוא, רגלי חסידה וישמור, ורשעים בחושך ידמו. כשיש אדם שהוא ישר דרך, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני הולך איתך. מה אומר לו השם? אתה לומד את התורה שלי ואתה הולך איתי, אז אני אכשיל אותך. אין לזה צד בכלל. אין לזה הבנה. לעתיד לבוא כתוב שהקדוש ברוך הוא מוציא חמה מנרתיקה, זה מה שהוא עושה. אותה שמש גורמת לאנשים מסוימים רפואה. וזרחה לכם יראה שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה. אותה שמש רשעים נדונים בה. ריבונו של עולם איך יכול להיות? הוא אומר זה יהיה המבחן לעתיד לבוא. המבחן שהיה בכל הדורות זה מי שישמע לחכמי ישראל ומי שלא ישמע. כל פעם אותה גברת משנה אדרת ואנחנו מתחילים לבוא ולפקפק. אז אם לא היה בזה חשש לא הייתי מדבר על זה. למה יש פרשה כל כך יפה, לא חסר מה לדבר. בשבוע הבא שובבים, בכלל יש מה להתכונן. אבל כשאתה שומע בכל פיני פינות אצל אנשים שנקראים מראי שמיים, יש להם כיפה יותר גדולה משלי. הם מניחים שלושה תפילין, רש"י, רבנו תם ושימושה רבה במנחה. אתה מסתכל עליו, חסידה, קדישה ופרישה. שריך. לא יודע, שואל אותך שאלות כאלו שיש בהם פקפוק גדול בגדולי ישראל. איך העולם נראה? ש80 שנה הקדוש ברוך הוא מכתיר בן אדם, אתה תהיה ראש הדור. אתה יודע מה זה ראש הדור? יש דבר כזה, לא יודע מי שזכה פה, אני אשמח שיגיד לי, ירים את היד, אני אקבל ממנו ברכה. יש דבר כזה שאדם יושב בסעודה שלישית, קוראים לנשמה שלו תוך כדי, פתאום קריאה חדשה, שבת, אין טלפונים, אבל הוא מקבל קריאה, בוא רגע, כן, תעלה, מעלים אותו לאיזה ממד, לא עולם הבא ולא עולם הזה, ושם הוא רואה שולחן גדול, עם כל המדבב צדיקים שיש בדור, שהם מנהיגים את הדור הזה, ושם הוא זוכה לשמוע דברי אלוקים החיים, ואומרים לו שכיוון שנפטר אחד מהצדיקים, אז הוא אחד מהם עכשיו. ויש לו חלוקת גזרה מה הוא עושה בעולם הזה, ועל איזה נשמות הוא אחראי, ובאיזה צורה הוא צריך לעבוד. יש כאלה שבסעודה שלישית חוץ מלאכול ולהירדם, הם לא עושים כלום. יש איזה הפרש, יש ממד שאתה לא רואה אותו. יש פה דברים שאנחנו לא רואים אותם. אז פעם כדי להסביר את זה, היינו צריכים הרבה אמונה. נו, אם אתה אומר, נאמין. היום לא צריך הרבה. אתה הולך בדרך, אתה שומע מישהו מדבר. פני ימינה. אתה אומר לו, אחי, מה אמרת? לא, זה לא אני, זה הווייז. איך הוא יודע שתפני ימינה? איפה הוא? לא, זה לוויין, ומה אתה? אתה דוסי חשוך. יש לוויין. כמה הוא רחוק? איך, מה אתה מדבר? זה מאות אלפי קילומטרים. ומי שם הוא רואה אותך, אומר לך, תפני ימינה, בטח. איך זה עובר, החוט ביניכם? איך זה באוויר, אני לא יכול להסביר לך. אז יש דברים באוויר שלא רואים אותם. יש ממד רוחני קיים פה בעולם הזה, שיש כאלה שלא זוכים. מי זוכר לזה? מי שעוסק בתורה יום ולילה לא ישבוטו. נראה שהוא לא מחובר. נראה שעיני ישראל כבדו מזו, כן לא יוכל לראות. חילה, הוא לא רואה טוב את המציאות. בוא אני אסביר לך כבוד הרב, אני אגיד לך, תקשיב, מעניין איך אתה יודע? מה זאת אומרת? אני רואה ויינט. כבוד הרב יודע מה זה ויינט? אני רואה מקו. אני רואה חדשות כאן 11. אני קורא עיתונים. מעריב, העיתון של כולם, וידיעות אחרונות, העיתון של המדינה, ואני קורא הארץ, ואני קורא גלובס, עיתון של עסקים, אני אלוף העולם בעניין העולם הזה, אני אסביר לך, כבוד הרב. אל תסביר לי, ואל תסיט אותי מהתורה, תודה רבה. כי אני צמוד להשם, אפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, שכינה כנגדו. אדם שיושב ועוסק בתורה מיום חורבן בית המקדש, אין לו להשם יתברך, כך כתוב, הגמרא בברכות ח'. מיום שנחרב בית המקדש, אין לו להקדוש ברוך הוא, אלא 400 של הלכה בלבד. מי נכנס ל-400 שלו? מי שעוסק בהלכה. לא לומד, לא קורא שתי הלכות בתנא דבאליהו, עוסק בהלכה. זה העסק שלו. הוא נכנס ל-400 של השם. עכשיו אתה רוצה להוציא אותי מה-400 האלו, למה? כדי לשמוע דעות נפסדות, שככה שמעת בצל אומות העולם, ב-CNN, ב-CBC, אני יודע איזה שמות יש שם. אמרתי, שמע, אני אגיד לך מה לעשות. אז בוא אני אגיד לך משהו. כך אמרתי לאותו יהודי, ואני אומר את זה לכל מי שיש לו חס ושלום פקפוק על גדולי ישראל בכל נושא שיהיה. אגב, תמיד יצר הרע מעלה את זה.
פעם כאן ופעם כאן, אבל חייב להגיד את הדברים, כי כל המבזה תמיד חכם אין רפואה למכתו, למה שיסבלו עם ישראל? לא צריך לסבול. בוא נבין את הדברים פעם אחת ולתמיד. אמרתי לאותו יהודי, תגיד מתי פעם אחרונה החלטת אם אדם ייכנס לניתוח או לא ייכנס לניתוח. אומר לי אף פעם, אני מגיע לניתוחים של אנשים. אמרתי לו, אז אתה לא מכריע בדיני ניתוחים? לא. אמרתי לו, ואם זה ניתוח שמציל חיים, יש דבר כזה. מגיע בן אדם, שואל, כבוד הרב, יש גידול בראש, לעשות ניתוח זה לנסר את הגולגולת, להוציא, לשים אותו בהקפאה חצי שנה, אם ינצל יחזירו. לעשות? מה אתה שואל אותי שאלות כאלה? בוא נלך לגדולי ישראל. עומד אותו גדול בישראל, מכריע כל יום בעשרות מאות ואלפי מקרים. מהם פיקוח נפש ודאי. אני אישית הלכתי לא פעם, שלחו תלמידיי, לגדולי עולם. לעשות ניתוח יעשה, לא יעשה. אחד אחרי אחד. אני אחד, כמה כמון יש? הרב להפיל את העובר, לא להפיל את העובר. להכניס את הישרי ניתוח, לא להכניס את הישרי ניתוח. בלי סוף שאלות כאלו. עומד אותו גדול, מכריע בצורה פשוטה, ממשיך ללמוד אחר כך. ורצון יראיו יעשה, ושמעתם ישמע בירשיהם, ונגמר הסיפור. מאיפה הכוח שלך להכריע בדיני נפשות? כל יום, לא פעם בדור שהגיע איזה מגפה, אם ניקח או לא ניקח זריקה, זה שטות. כל יום להכריע. מגיע הלכות שבת, השואל את הרב, הרב מותר להביא גוי להרים את השלטר? כן, לא. שואל שתי שאלות, תעשה. הוא לקח אחריות עכשיו. שמה נתחייבת חטאת בשגגה, שמה נתחייבת קרת במזית, שמה נתחייבת סקילה חמורה במיתות בית דין. על הראש של מי זה? על הראש של הרב. כמה שאלות כאלה באות אליו במהלך החיים? אלפי שאלות. והוא לוקח אחריות על עצמו. מגיע יום כיפור, הרב, לאכול או לא לאכול. האישה יש לה חולשה כזאת, זה יש לו מחלה כזה, זה יש לו קוצב לב, הוא יש לו מכה כבד. יאכל לשיעורין. על הראש של מי זה אם הוא אוכל? על הראש של הרב. הוא יעמוד לפני בית דין של מעלה אחרי 120 שנה עם כל הפסקים שהוא נתן. והקדוש ברוך הוא ינשק אותו. עומדים אנשים מנוערים מתורה ומצוות, ריח של יראת שמיים אין להם. מתחילים לחלק ציונים לגדולי ישראל. אני אגיד לך, נראה לי הוא יודע הרב, הוא יושב כל היום ככה מול הספר, הוא יודע משהו. אומרת התורה זה בדיוק מה שהיה, יעקב משאיר לנו פה לקח לדורות. הנה יעקב אבינו, עיני ישראל כבדו מזוקן, לא יוכל לראות, לא יכול לראות. אני מסתכל עליו, מבין שיעקב לא צודק, מחילה. גם הוא מתנהג כמו אדם שלא רואה, לקח את היד שם בו, את היד השנייה שם שם. למה ככה? לא כן נביא. כי זה הבכור, שים ימינך על ראשו, ידעתי בני, ידעתי, יודע טוב מאוד מה שאתה אומר. אבל אני חושב שאני רואה להרגע. חוכמה להגיד לי שזה הבכור מה שכבר היה. בוא נראה אותך, אומר לי מה קורה עוד שעה? מה קורה עוד שבוע? מה קורה עוד שנה? בוא תאמר לי מה קורה? עוד 20 דורות, עוד 50 דורות, אתה רואה את יהוא בן נמשי, אתה רואה את אחיו, אתה רואה את יהושע בן נון. חוכמה להגיד לי מה קרה שזה נולד ראשון, תודה רבה, זה אני יודע כבר. הוא מעמיד את יוסף על טעותו כדי להדוות לנו דרך. יבוא דור שנקרא ויהי בימי שפוט השופטים, דור ששפטו את שופטיו. יבואו דורות שיתחילו להחליט לקדוש ברוך הוא מי צדיק מי לא. אומר השם, אני 80 שנה מחליט שהוא צדיק. יש לך מחלוקת איתי בו עליי? בוא נדבר על זה. יש לך מה לספר לי? טעיתי בהחלטה שהוא הגדול? את כל העם שלי ואתן צוני צון מרעיתי אדם אתם, אני אפקיר ביד בן אדם שהוא לא אחראי. בוא תספר לי מה אתה יודע יותר ממני, אומר השם. איך אני עושה את הסיפור? איך אני מגלגל את העלילה? זה העסק שלי. נורא עלילה על בני אדם. מביא עלילה והוא עושה את הדברים. זה לא התפקיד שלך, העלילה שלי, אומר השם. התפקיד שלך זה להאמין שמה שאני אמרתי זה מה שיהיה. ויש גדול בישראל ואליו אנחנו שומעים. מה שהוא יגיד זה לא משנה בכלל. קם גדול בישראל, אמר לקחת פתק, לשים בלד בתוך הקלפי. שמים בלד או לא שמים בלד? שמים בלד מי שיש לו שאלות בכלל? לא, מה הרב מבין בפוליטיקה? נשים בלד, נשים מה שצריך, את מי זה מעניין? זה משנה בכלל? בכל הדורות הקדוש ברוך הוא עימת אותנו הקטנים בעבודה שלנו מול הגדול.
כי הקדוש ברוך הוא לא הסכים להתגלות לעם ישראל עד שיאמינו במשה. הנה אנוכי בא אליך בעב וענן בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. לא עכשיו בדור הזה, לעולם. גמרא בשבת תקופה א' אומרת, משה שפירקה אמרת, אף על פי שאין תנא או אמורה שנקרא משה, בכל דור גדול הדור נקרא משה. יאמינו במשה לעולם. וזה קשה, כי אדם שמחובר לתקשורת וכל מיני שטויות, או כמו שהקומר נרבה כותב בנוצר חסד אבות, תסתכלו איך הוא כותב את הסיפור הזה בבהלה, הוא היה אדם בעל רוח הקודש. אומר, וסיפר לי חמי שאני מעיד שאם היו נותנים לו כל חללי עלמה לא היה משנה בדיבורו מאומה. זה דודו, רבי צביר שמזידיצ'וב. רבי פינצ'וב זה חמיב. והוא מעיד עליו שהוא העיד שראה את הבעל שם טוב הקדוש. כך שמע שבאמצע היער עצר את העגלה ודפק את הראש בעץ שזב ממנו דם, והתלמידים אמרו לו, רבנו מה אתה עושה? לא תתגודדו ולא תשומו כוחה בנניכם למד. אמר להם, לא, מה אני בוכה, איזה מת נפטר. מה ראיתי מן השמיים, הראו לי ברוח הקודש, שקודם ביד משיח יהיו רבים כחול אשר על שפת הים, והם אשר ימנעו את ישראל מלעשות תשובה. כי כל רבי, עוד רבי, עוד רבי, רבים, כך הוא כותב שם. מה שנקרא רבנים בימינו. והם ימנעו אותם, כי יש גדול תורה אחד. והוא המנהיג של הדור. אין שני קברניטים לספינה. שני קברניטים לספינה טובעת. אדם נוסע בכביש, רואה שני נהגים, יש אוטו למד, מה הוא עושה? עוקף. מי יסע אחרי שני נהגים? זה ייתן גז, זה ייתן ברקס, אני אכנס בו. ואין שני מנהיגים לרכב, אין שני מנהיגים לספינה, יש מנהיג אחד. וכל אחד ניגש לרב שלו בלי שאלות. מה אמר הרב? קום, סע לאירלנד, ניסע לאירלנד. מה הוא אמר לעשות? אני עושה. לא שואל שאלות. איך נהיה כל חצי שעה ניסיון חדש מהקדוש ברוך הוא, מחליטים. תראה, הרב לא הבין כמו שצריך. אם היו מסבירים לרב ככה, כלומר, מה אתה אומר? שהקדוש ברוך הוא מתחיל את הגדול שלו. למה? כי הוא רוצה להתנקם מעם ישראל. אין דבר כזה. זה לא מתחיל בכלל. היו בדור מצרים כאלו ששרדו את כל השנה של המכות. אפילו בחושך הם לא מתו. הם נפטרו בליל הסדר. למה? כי משה רבנו אמר, הקדוש ברוך הוא אמר, ציווה אותנו לשים את הדם, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. היו כאלה ששמרו לו, נגאלו בבוקר. היו כאלה שאמרו, לא הבנתם טוב את משה. פתח זה פתח התשובה. מזה אל תצאו. אבל מה, לא נצא החוצה לראות את המשחית, איך הוא עובר לנגוף? הם נהרגו. הם הרגו את עצמם שלא שמרו למשה בפשיטות. מה אמר תעשה? מה זה משנה מה זה? מה זה משנה מה אמר אותו גדול תורה? כשתגיע לעולם הבא אתה תעמוד והם עוד נגדך ערום, ערום, תגיד שם, מה תהיה תשובתי? כאן תסתדר, אל תדאג. פה מתחת לשולחן, שם תעגל פינה, שם אתה מכיר את זה, פה קומבינה עם השני. למעלה אין קומבינות. סבא שלי היה רב, לא יתפוס, כי סבא של אסב רב יותר גדול מהסבא שלנו. מגמרא בירושלמי נדרים אומרת שהוא בגיהנום, מה נעשה? גם אם יש לנו איזה לימוד שעשב בגן עדן, הוא לא, בגיהנום. מה הזמן? לא, לא, תקראו לגדול הדור, באמת, פעם עשיתי לו טובה. גדול הדור לא שמעת לו, החלטת שאתה מחליט להסביר אותו. הרב לא הבין, הוא צריך לקרוא מחקר שאני קראתי, ואז הוא יבין טוב יותר את המציאות. מה אתה אומר? אז החיים פה בעולם זה לפי מחקרים, לא לפי התורה הקדושה. הדבר הזה זה השיבוש הגדול ביותר שיכול להיות והמניעה העצומה של האדם לזכות לגאולה. כי כתוב ברבותינו, ואריחו ביראת השם, מה הוא יריח? הוא יריח, אומר המדרש, כך כתוב. המדרש אומר שבלעם, למה בלעם התפעל? ממה הוא התפעל? למה הוא אמר, אני לא יכול על העם הזה? מה הוא ראה? אז כתוב שהוא ראה את בחורי ישראל שמתקוטטים זה עם זה, ואחד הזיק את חברו ורצים לחכם. הוא אומר לו, אתה חייב, אתה זכאי. והוא מוציא כסף ונותן. אומר בלעם, קניעה כזאת לחכמים. כך מביא הילקוט. הסתכלו הילקוט ברשת בלק. אומר, קניעה כזו לחכמים, שום כללה שבעולם לא תעשה להם כלום. יעמוד אדם, והוא כל הזמן ינגח. לא משנה מה יגידו גדולי ישראל. היו כאלה, כל החיים של מרן מלכה דיברו נגד. נפטר מרן מלכה, הם פתאום ראו שמה נעשה, מיליון איש הולכים אחריו.
הם ראו שכל הגדולים, אפילו הגדולים, כל החוגים והצדדים, הורידו את הראש. אז פתאום הוא אומר, כן, כמו הרב עובדיה לא יהיה. רשע מרושע, אתה היית מדבר נגדו. אומר לו, אם היום היה הרב עובדיה, אני הייתי שומע לו. אבל אין הרב עובדיה. אז אני שומע למי שנראה לי. למי זה? לא יודע, נראה. ובאתה אל השופט אשר יהיה בימים ההם, ראשי כותב, אין לך אל השופט שבימיך, כך הוא מביא בשם הספרי. דור דור וחכמיו, דור דור ודורשיו, לפי הדור החכם. אם היה לנו מספיק כוח, רוחנינו משאירים את רבנו עובדיה בחיים. אני פעם שאלתי את הרב מרדכי אליהו זצ"ל, שהיינו בכולל שלו, על הרב כדורי. אז הוא אמר לי, תדע, כל חכם, לפי האמת, בעומק הסוד, כל חכם עד 120 צריך להישאר. זה שמביאים רבותינו על רבי עקיבא, הלל הזקן, הרבן יוחנן בן זכאי, דוגמאות בעלמא הביאו. שאפילו אם עסק בפרגמטיה, אבל אחרי זה למד ולימד, 120 צריך לחיות. ומה שאתה רואה שנחסרים משנותיו, מפני עוונותינו שלא נותנים לו להמשיך לחיות. אין כוח בדור להחזיק חכם כזה, אז אתה מקבל חכם ברמה שלך. וזה אמרו רבותינו דרכם, אז עשה לך רב. אם תעשה את עצמך בקדושה, בטהרה, אתה תזכה רב ברמה שלך. לא, אז אוי ואבוי מה שיהיה. לכן אחרי זה עסוקים, עכשיו זה הניסיון הזה, זה ניסיון שטותי, כן החיסון, לא חיסון. מחר מחרתיים זה ניסיון יותר קשה. ויעמדו ויסבירו את גדולי ישראל, תשמע, לא מביאים להם את האמת. אחד אמר לי, תראה, לא בטוח שהראו לרב עובדיה את הכל. אמרתי לו, סליחה, אתה לא תשתמש בשבת. מים שהוא חם ומהשמש מערב שבת. אמרי, למה? לא הסבירו לרב עובדיה איך דוד שמש הולך באמת. נדע לך, לא הסבירו לו, זו טעות חמורה. הפסק הזה לדידך לא קיים. אז הוא הבין את הטעות שלו. אמרתי לו, גם כשהרב עובדיה כותב על חשמל ביום טוב, באיזה זהירות הוא כותב? שמי שבא להימלך, אנחנו אומרים לו, לא, אל תשתמש בחשמל ביום טוב. אבל אם אתה רואה אותו שהוא לא שומע ומשתמש, אל תגיד לו כלום. שיש לו על מי שיסמוך. איך יש לו על מי שיסמוך? כי היו גדולי עולם שכן התירו. אומר הרב, אף על פי שלא הסבירו להם כמו שצריך את הזה, מכל מקום פסקו, נגמר הסיפור. אנחנו מורידים את הראש, גדולי עולם. אז גם כשלא הסבירו זה בסדר. למה? השם יתברך לא ייתן תקלה לתלמידי חכמים. השתה בהמתם של צדיקים, אין הקדוש ברוך הוא בתקלה על ידם, צדיקים עצמם לכל שכן. אנחנו לא קולטים את הדבר הזה. ועומדים כל פעם מחדש, מפסידים תורה, אתה נכנס לכל אלים, מסכנים, זה מה שהם עסוקים. יהיה חיסון? לא יהיה חיסון. שקט. מה אתם מדברים בכלל? מה יהיה או לא יהיה תלוי? מה יגיד אותו גדול? מה הוציא מהפה הקדוש שלו? כמה הוא אהוב לפני השם, הוא לא מדבר לשון הרע, לא מעניין אותו רדיו, לא רדיו חרדי ולא רדיו רגיל, לא מעניין אותו עיתונים, הוא לא מטייל בשווקים, הוא לא נכנס לקניון, הוא לא הולך לים, הוא לא קובע נופש, הוא לא עושה כלום. הוא כל היום עסוק בללמוד תורת השם, והשם יכשיל אותו. אין שכל מעוות יותר מזה. צריך להיות שוטה גמור. זה מראה אדם שחי את השטויות ולא את התורה. אז אם זה היה עבירה של מה בכך, לא נורא. אבל זה מגיע לביזיון תלמידי חכמים. ואז מסכנים סובלים ולא יודעים למה. רק פעמים אדם הוא קרוב לאותו חכם פיזית, אז הוא חושב שהוא כבר יכול להבין אותו. כך מסופר על הגאון בעל התניא. שנכדו הצמח צדק. הוא התארס. חמיו התלהב כל כך שיש לו כזה. איזה חתן הוא זכה. נתנו 10,000 רובל. ואבנת מזהב טהור. הגיע לסבא שלו, הגיע לי מזל טוב, באתי בברית הירוסין, הסתכל, אומר לו, מה זה האבנט הזה? זהב? אמר לו, חמי נתן לי. הבנתי. כסף גם נתן? 10,000 רובל. סכום עתק. מה כבודו מתכוון לעשות עם זה? אמר לו, סבא, תקשיב, קח את 10,000 אלה, נותן אותם לעשיר פלוני, יש לו גם אוניות בים, יש לו פונדק, יש לו בתי מלון, יש לו בתים, הוא חבר רב. אני אתן לו. והוא ישקיע לי את הכסף, הוא כבר הבטיח לי, אני שותף לרווחים, נותן לי את הכסף. אמר לו, ואז אני אתפרנס בכבוד. אוכל לשבת, ללמוד תורה, ברוך השם. אמר לו בעל התניא, תקשיב נכדי, סתירת זקנים בניין? בניין זקנים סתירה? כן, דברי רבותינו אמת. אמר לו, אני קצת יותר זקן ממך, אלבינו שערותיי.
אתה סומך עליי, אני קצת תלמיד חכם. סבא גדול הדור. תפקיד אצלי את הכסף, 10,000 רובל. אני אשים אותו בגמח שלי. יעזור לעם ישראל. אין כמו הצדקה בעולם מצילת האדם, בעולם הזה ובעולם הבא. ושתרצה את הכסף, מתי שתצטרך, כל פעם תיקח. אני אגרע לך עד שיגמר הקרן של 10,000. גם החגורה מזהב, תביאי, נמשכן אותה, ניקח כסף, נפקיד בגמח. תראה, סבא, אני אבדוק, אני אראה. אמר לו, אבל אם הסוחר הזה ייפול, אמר לו, איזה ייפול, מחילה, אולי סבא לא מבין, סבא יושב כל היום, לומד תורה צדיק. סבא יודע מה אומרים בחוץ, הוא אחד מעשירי תבל, אין סיכוי שהוא נופל. ואף על פי כן ייפול, אין סיכוי שיפול. טוב, סבא, מחילה, אני יוצא, נמשיך לדבר אחר כך. מה יעשה, יגיד לסבא שלו, לא? תחמק, הלך. לקח את כל הכסף, מה עשה? נתן לסוחר, הביא את זה לסוחר, הביא את זה, קשה. שם את זה, סגרו ביניהם, מקבל ממנו אחוזים, כל חודש לקבל כסף. חודש, חודשיים, שלוש, קיבל כסף, אמר, ברוך השם, טוב שהשקעתי את הכסף. בחודש הרביעי מתחילות להגיע ידיעות. שם פשטו עליו מס הכנסה, שם המפעל ההוא נשרף, פה האוניות הללו עבדו, לא יודעים איפה הם. לאט לאט, הוא קורא לו, אומר לו, תשמע, גם 10,000 שהשקעת, הכל הלך. אבל איך, הנה, תראה, עוד ידיעות, עוד עיתונים, השיר הזה פשט את הרגל. אבל וחפוי ראש, הלך, הפסיד כל הכסף שלו. נכנס לסבא. ולו, נכדי, למה אתה ככה עצוב? אמר, מה נאמר לאדוני, מה נדבר ומה נצטדק? סיפר לו. אמר לו, אין לך אמונת חכמים, אה? אמרתי לך, אני גם סבא שלך, אני רוצה בטובתך, נניח, אתה לא מאמין שאני תמיד חכם, טוב? בוא ואספר לך. כשהייתי לומד אצל המגיד עם מזריץ' ככה, הוא אמר לו, נסעתי פעם בדרך. ירד שלג כבד, הכנסתי לאיזה פונדק דרכים, יהודי. מזג לי דבר חם, פתחנו בשיחה. מה אתה עושה? כאן, תפילות, פה בפונדק, מה אני אעשה? מניינים, אין פה כלום, כולם גויים, אני על הדרך. ימים נוראים, מה אתה עושה? הוא אומר, לוקח את הילדים, עולה איתם לעיר, עושה שם ראש השנה, כיפור, סוכות, חוזר. תורה, יש תלמוד תורה פה? לא. מה הילדים יודעים? מה שאני יודע, מעביר להם. למה אתה לא עובר לעיר הסמוכה, ליד המגיד עם מזריץ'? אמר לו, מה אני אתפרנס? מה? אמר לו, רגע, כמה משפחות יש שם? אמר לו, 100 משפחות של יהודים. אמר לו, ולהשם יתברך קשה לפרנס עוד משפחה אחת. נראה לי שאם תעמיס עליו עוד משפחה, וזה בשביל שתוכל להתפלל למניין כל יום ולהיכנס לתלמוד התורה ולעשות את רצונו יתברך, נראה לי שהוא ייתן לך. מה אתה אומר? באמת, כבודו אומר דברים טובים, אני צריך לחשוב על זה. הוא אומר, סיימתי, עליתי על יצועי, בבוקר אני קם, יורד מהחדר, אני רואה עגלות, מעמיסות דברים. אני אומר לבעל הפונדק, מה אתה עושה? אמר, מה שכחת, מה אמרת לי אתמול? אמרת לעבור, לא? חכם אומר לעבור, אני עובר, נגמר הסיפור. עקר במקום את הפונדק שלו, מחר את זה בלילה לאיזה גוי, עלה לעיר. אמר לו, בעל התניא לצמח צדק נכדו, אמר לו, דע לך, זה אמונת חכמים פשוטה שהייתה בעם ישראל. להאמין בחכמים, מה אומרים אנחנו עושים, על שמאל שהוא ימין, על ימין שהוא שמאל. כמו שכתב החינוך, ואפילו נדע שהם טועים בטעות אחת, יודעים שהם טועים. נעשה כטעותם, ותהיה יד הכל מסורה תחת ידם. ולא כל אחד יעשה לפי דעתו, ויהיה הפסד לב האומה. אתה יודע מה זה? הפסדנו טעם שלנו. לכן זה לא משנה באיזה נושא, באיזה דבר. יוסף חשב שאבא שלו לא שם לב. הוא אומר לו, ידעתי בני, ידעתי. אני נראה לך סומה. נראה לך לא מבין. האמן לי, אני יודע יותר טוב מכולכם. מה שאמרתי, כך גוזרים בשמיים. שמזכה אותנו, שנשמע לחכמי ישראל תמיד. זכה לגאולה שלמה, מהרה בימינו. אמן.